אבל אני רק יכול להגיד לכם דבר אחד. את הבוקר התחלתי בחיפה, המשכתי לאקו, לנהריה, למעלות, חזרתי לתל אביב, הייתי ברמת גן, הגעתי לכאן, אני חוזר לבני ברק לנוער נושר לצערי שיש מספרים גדולים והולכים, ומשם בעזרת השם לכותל. אז ובכל מקום פגשתי קהל, אני מוכרח להגיד ולהודות שהזהירו אותי מראש בלי לפגוע באף אחד, שהקהל האיכותי ביותר נמצא כאן. הזהירו אותי. עכשיו נראה. אבל משתדלים, וזו חובתנו, ויעזור הקדוש ברוך הוא באמת, שבסיוע של קהל הדת ישראל נצליח לכם, נזכה לעשות זאת, בעזרת השם. הכותרת של המילים, כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי ישורון בכל דור ודור. כותרת המילים הללו, הייתי מבקש ללמוד אותה איתכם, להבין את התפילה, להבין את השורה הזאת, ובעקבות ההבנה הזאת, גם לנסות וללמוד מה בעצם מוטל עלינו לפעול לעשות בימים, ביום המיוחד הזה, יום הכיפורים הבא עלינו לטובה. אנחנו נמצאים בסך הכל פחות מ-24 שעות לפני כניסת היום. 5 פעמים בכל תפילה אנחנו מזכירים את הביטוי שהקדוש ברוך הוא סלחן לישראל, מחלה לשבטי ישורון. לא אומרים סולח, לא אומרים אוכל, מגדירים סלחן, מחלן, מה הכוונה כאן? אז קודם כל, לפני שננסה להבין את שני הביטויים, אני מבקש להתעכב על המילה סלחן ומחלן. נאמר לנו בתורה, ישנה מצווה של השבת אבדה. ישנה מצווה של סיוע לזולת. ישנה מצווה כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו וחדלת לעזור לו, עזוב תעזוב עמו. אתה מחויב לעזור ולעשות ככל יכולתך, הן לחבר שלך שהמטען שאמור להגיע למקומו כרגע תקוע בדרך, הן לעזור ולסייע לא רק לחברך אלא לסייע גם לבהמה. ויש דיון שלם, עמוד שלם בגמרא בבא מציעא, דנה הגמרא האם מכאן למעידים חובת מצווה גדולה של צער בעלי חיים או לא. אומרת הגמרא, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, רובץ ולא רבצן. מה הכוונה רובץ ולא רבצן? מה משמעות המילים הללו חמור רובץ אבל לא רבצן? יש הגדרה פשוטה שאמר פעם הגאון מווילנה, כשאמרו לו על מישהו שאמרו, אתה יודע, עזה למדן, כזה למדן, אמרו לו שהוא למדן רציני. אמר הגאון מווילנה, תראו, גנב, אתה לא קורא לאחד שיש לו זריזות ידיים ויכולת לפצח מנעולים. אתה קורא גנב למי שזה העיסוק שלו, עושה את זה. אני לא מדבר על דגשים, חטא, גנב. למדן, אמר הגאון מווילנה, זה אחד שלומד. זה לא אחד שיודע לעשות לי עם האצבע, מבין בלמדנות. למדן זה אחד ששקוע שהוא לומד. זה העיסוק שלו. הלימוד כבר הפך להיות בלתיים שלו. והמהות שלו היא למדן. על אותו עיקרון, רובץ ולא רבצן. אם חברך יש לו חמור עכשיו, קורא שיש חמור עכשיו, אם חברך החמור שלו הוא רבצן מקצועי, אחד כזה שקבוע רק רואה שיש לו עול כבר מתיישב על הרצפה, אינך חייב לעזור לא לחברך ולא לחמור. לחברך אינך חייב לעזור,
מכיוון שאם אתה בחרת חמור כזה, אז אני לא מחויב לעזור לך. זה היום, זה מחר, זה מחרתיים, וממילא גם אין צורך לעזור לחמור, כיוון שמחר המציאות תהיה שחברך לא יעמיס עליו. אם אתה תעזור לו, אז למה לא? חברך יעמיס עליו היום, ומחר, ומחרתיים, כי הוא יודע שיש אנשים טובים באמצע הדרך. ולכן מדגישה התורה ומלמדת אותנו המשנה, כי תראה חמור שונא אחר רובץ תחת מסעו. רובץ, זאת אומרת שהוא רק רובץ כרגע, פעם אחת, מקרה נדיר, אבל לא רבצן, שזה העיסוק שלו, שהוא באופיו חמור עקשן שיושב ולא נע. אגב, לפני שאני חוזר אל הסלחן ומחלן, בביטוי למדן, אני רוצה לספר לכם אחד הדמויות שזכיתי ללמוד תורה מפיו, היה הרב דוד פוברסקי. דמות מיוחדת במינה, ב-30 השנים האחרונות לחייו קצת הסתגר לו יותר בבית המדרש, אבל כל באי בית המדרש הכירו עוד פיקח מאוד, מתמיד מדהים. 3:00 לפנות בוקר, הדלת, אפשר היה לאפס שעון, הדלת הייתה נפתחת, הוא היה נכנס ללמוד, עד 6:30, מניח, מתעטף בטלית, מניח תפילין, הוא מתחיל את סדר יומו. זה היה קבוע, ואני הייתי ממתין לו, אחת לשבוע, הייתי ממתין כדי לדבר איתו, לנצל את הזמן, ללמוד איתו, בשעות היקרות הללו, אחת לשבוע, תמיד בסבר פנים יפות. יהודי שאגב אמר שיעור יומי עד גיל 99, כולל בלון חמצן בשנתיים האחרונות. אבל סדר יום הוא בלון חמצן. היהודי המיוחד הזה, בפעם הראשונה כשהגעתי, אני נכנס ומציג רכה את עצמי, ניגש אליו, והוא אומר לי, כן, גם אבא למד בישיבה, הגיע, ואני רואה אותו מתחיל לחשוב, לחשב באיזו שנה אבא הגיע לישיבה. אז אני מתחיל לומר את המילה חורף, ואז הוא פתאום מסמן עם הראש כן, ואומר לי, חורף יבומס, יבמות. אמרתי לו, תו שהיא יוזיים. אז הוא אומר לי, אפשר. מרים את הראש ככה ואומר לי, הוא היה, אני נשאתי על הסתדר, הוא ישב, אפשר. יכול להיות שגם קוראים לזה באיזשהו מקום תשי"ז. סדר היום של היהודי הזה כבר אז היה 85, 86. סדר היום שלו היה שאותה שנה זה היה בחורף למדו יבמות, בקיץ קידושים. כך סדר היום של היהודי הזה מאז נערותו בישיבת מיר ולאורך 99 שנותיו. כשהגאון מבילנה אומר למדן, המחשבה שלי תמיד שאני שומע את המילה הזאת, אם מעניין עם אותו אדם שאומרים עליו למדן, אם הוא כמו דוד פוברסקי, אני מהרהר לעצמי, לצערי לא תמיד התשובה חיובית. למדן, אחד שזו הווייתו, זו אישיותו, כי אתה סלחן לישראל, אתה מחלן לשבטי ישורון, איזה חסד עשה עמנו בורא עולם, שהוא לא רק סולח ככה חד פעמי. זו לא ועדת אד הוק כזאת שהוקמה לצורך מחילה ביום הכיפורים, אלא הקדוש ברוך הוא כאבא מוכן להיות סלחן, מחלן, לא רק סולח פעם אחת ומוכל פעם אחת. נקודה שחשוב לזכור אותה, כשאנחנו אומרים מיד אחר כך, ברוך אתה השם, מלך מוכל וסולח לעוונותינו ולעוונות עמו בית ישראל, ומעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. אנחנו אומרים תודה ריבונו של עולם, ברוך אתה השם, שאתה מחלן, סלחן, לא חד פעמי, אלא אתה מוכן להעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. זאת דרגה אחרת
מצורת מחילה וסליחה. כי גם אם אנחנו יודעים להגיד תודה על כך שהוא סולח היום, על אחת כמה וכמה שנגיד תודה שהוא מוכל וסולח תמידית, כי הוא מוכן מדי שנה, למרות שאנחנו באנו אליו גם לפני שנה. ואז גם אמרנו לו, ריבונו של עולם, השנה הבאה אנחנו נהיה לדוגמה, למופת. זה הרי ממש דבר מעניין. אנחנו מגיעים אל הקדוש ברוך הוא מדי שנה ומבקשים ממנו כותבינו בספר זכויות. ביטוי לא ברור בכלל. מה זאת אומרת כותבינו בספר זכויות? אני רוצה לראות מישהו מאיתנו שיגיע למנהל הבנק, יראה את החשבון עם מינוס גדול ויגיד למנהל הסניף, תעשה לי פלוס. כותבינו בספר זכויות, למה בא חובה? תעביר את זה לזכויות. אני חושב ש, אני לא יודע, יש לי הרגשה שלפחות בין כל הקהל הקדוש שניצב כאן, אין אחד שיבקש דבר כזה, כי אין אחד שמצפה אחרי שמנהל הבנק יענה בחיוב. הקהל שיושב כאן. ובכל זאת אנחנו באים אל הקדוש ברוך הוא ואנחנו אומרים לו כותבינו, מה הרעיון? כי אנחנו מודעים לכך שאבא, הרי זה אבינו, זה לא רק מלכנו, אבא מסתכל על צאצאיו בעין אחרת ולכן הוא מחלם, סרחן, כי זה אבא, כי רחל אב על בנים ביקשנו בראש השנה. וגם אם זה מלכנו, עדיין יש את ההצדקה. כי בתור מלך, יש לנו בקשה מיוחדת ממנו. חייל בצבא מקבל ביגוד, מקבל אוכל, בריאות, הצבא דואג להסעה, בכל הפרטים. כאשר אדם פונה למלכנו, אתה מלך שלנו, ובתור מלכנו, אנחנו פונים אליך, הרי ביקשנו בקשה גדולה, כותבינו, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבינו בספר החיים למענך אלוקים חיים. זאת אומרת שאני מבקש מלכתחילה חיים שיהיו למענך, מוקדשים לכבוד שמיים, חיים שאחפש בהם לשפר את עצמי. אז מלך שוקל ובודק לפעמים גם את אלו שעומדים לפניו ומחליט שאולי הם לא היו מושלמים, אבל מן הראוי לקבל את דבריהם, מכיוון שהאנשים הללו, השירות שלהם יכול להיות תועלתי. אז גם אם הם לא תמיד מושלמים, אבל אם הם ייתנו שירות טוב, ייתנו מענה ראוי, אז החבר'ה הללו זכאים וראויים למחילה ולסליחה. ואת זה אנחנו מבקשים ומעיזים לבקש מדי שנה בשנה. כי הקדוש ברוך הוא סלחן, מחלה ומוכן למחול לאבותינו. אז הבנו מה זה נקרא סלחן. עכשיו אני מבקש להבין עמכם את המשך השורה הזאת וללמוד עמכם קטע מדברי רבי מאיר שמחה הכהן מדווינסק בספר משך חוכמה. הזכרתי אותו גם בשבוע שעבר בהקשר מסוים, אני מבקש אבל להוסיף עוד נקודה. הבאתי את הדברים איתי, לצערי לא הספקתי היום לצלם ורק לי יש כרגע את המקור, ואלץ אם כך, למרות שרציתי מעט לחלק אולי לפניכם, אבל אני כבר ממליץ לכל אחד ואחת, כאשר תגיעו להזדמנות של ספר משך חוכמה, לקבות הדברים, לפתוח את מילותיו בפרשת אחרי מות ולראות שם את המילים הללו, כי הוא שואל את השאלה הפשוטה, שאלה של מה זה סלחן לישראל, מחלן לשבטי ישראל. מה משמעות הדברים? כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא סלחן לישראל,
ביטוי מוכר, אומרים אותו הרבה פעמים, משתמשים בו פעמים רבות, אבל סולח ומוחל אנחנו אומרים גם לשבטי ישורון. בשום מקום בתפילה לא מצאנו ביטוי שאנחנו מבקשים בישורון. נכון, יש לנו את הוויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם, מכירים את הביטוי בישורון מלך, אבל דווקא כאן בכל התפילה פונים ומבקשים, ודווקא כאן משתמשים בביטוי ויהי בישורון מלך. מה נאמר לנו כאן? ראש השנה, יום הכיפורים, הוא יום מיוחד, יום שבו אנחנו מנסים להיות דומים למלאכים. זהו יום מיוחד שביום הזה אנחנו לובשים בגדי לבן כמלאכים. זהו יום מיוחד שביום הזה אנחנו לא אוכלים ולא שותים כמלאכים. זהו יום מיוחד שאנחנו מזכירים ביום הזה את אמירת ברוך של כבוד מלכותו לעולם ועד בכל רם. למה? אומר המשנה ברורה, כי אנחנו דומים למלאכים, הם אומרים זאת בכל רם. ביטוי של דמיון למלאכים, יום שלם שאנחנו שומעים את ההתייחסות, פתאום אנחנו כמו מלאכים. מה נאמר פה? למה אנחנו צריכים להיות דומים למלאכים כדי לזכות להיות ראויים בימים הללו לבקשת מחילה? מה העניין שאנחנו כל כך זקוקים להיות דומים למלאכים? נקודה נוספת שאני מבקש להבין עמכם. בנוסח התפילה של בני אשכנז אנחנו אומרים במוסף, באחד הקטעים המרגשים ביותר, אלה הזכרה ומזכירים את עשרת הרוגי מלכות. לא אכנס כרגע על השאלה איך זה היה בדיוק, האם הסיפור היה של במקום נעליים עשרה צדיקים, אבל שומעים פה לפחות דבר אחד, שעשרת הצדיקים הללו, עשרה שנלקחו לא במאורה אחד, זה היה התפרס על פני עשרות שנים, עשרה הללו מלמדים אותנו חז"ל, הם היו כנגד עשרה אחרי, עשרת אחרי יוסף, אלה שמכרו אותו במכירת יוסף. מה זה חשוב כל כך ביום הכיפורים? מה רוצים מסדרי התפילות ללמדנו כשקבעו לנו בתוך התפילה של יום הכיפורים את האזכור על עשרת הרוגי מלכות כנגד יוסף הצדיק, אותם אחרי יוסף שמכרו את אחיו? יש לנו ברמב״ם הלכות תשובה, ספר מדע לרמב״ם, ישנם עשרה פרקים, רבים אגב נוהגים ללמוד את כל הפרקים הללו בעשרת ימי תשובה, בכל יום פרק אחד. ובעשרת הפרקים הללו של הלכות תשובה יש גם אזכור פה ושם לעבירות של בן אדם לחברו, וכמובן לעבירות בן אדם למקום. יש גם יסודות גדולים באמונה. מתוך כל עשרת הפרקים הללו, כשמגיע רבינו יעקב בעל הטורים לכתוב ספר הלכות, טור אורח חיים, ובעקבותיו רבי יוסף קארו ספר הלכות שולחן ערוך, יש הלכה אחת בלבד, מצווה על האדם לפייס את רעהו בערב יום הכיפורים. מכל ההלכות רק זה מוזכר. אגב, המפרשים שואלים על הגמרא, כי רואים בגמרא מסכת יומא, רואים שרב הילך יום אחד, רואה אותו רב הונא הולך ערב יום כיפור, הולך לאחד הקצבים שבעיר בעלי האקליז, ואז כשהולך רב, אני מבין לפי החיוב שכבר שמעתם, טוב, זה היום קצת של הקצב הזה, היום זה היום קצת של... אז הולך רב לפייס אותו, שואל השפת אמת, למה אתה עושה זאת? למה אתה עושה זאת דווקא בערב יום הכיפורים? אם אכן הוא חייב לך מחילה, בקשת מחילה, ואני לא מתייחס כרגע לגדרים
של בקשת המחילה. אבל אם אכן הוא חייב לך מחילה אותו קצר, למה חיכית לערב יום כיפור? למה להיות במריבה כבר עוד לפני כן זמן רב, אני לא יודע כמה? אומר השפת אמת, יש משמעות מיוחדת לבקשת מחילה בערב יום הכיפורים, והוא לא מסביר למה. הוא רק אומר שהגמרא הגמרא הולך רב לבקש ולהגיע למצב של מחילה, מכיוון שאם אותו אדם כרגע פגע בך, הוא לא בסדר, אף על פי כן אתה צריך לבקש מחילה. זהו החידוש של הגמרא, וזהו חידושה של ההלכה הזאת בערב יום הכיפורים. גם אם הוא לא בסדר, אתה צריך לבקש ממנו מחילה. ואתה צריך להמציא עצמך אליו בערב יום הכיפורים, כדי שתתפייסו שהוא יבקש מחילה בערב יום הכיפורים. כלומר, אנחנו רואים פה שיש התחלה ליום כיפור, פיוס בין אנשים. למה? מה מיוחד כל כך? למה דווקא ערב יום הכיפורים זה הזמן שבו אתה צריך לפייס ולהתפייס גם אם השני לא צודק? גם אם השני הוא כרגע מקפיד עליך שלא בצדק, עדיין אתה חייב ללכת ולהתפייס איתו. למה? מה זה מפריע למחילה? אני את שלי עשיתי. אומר רבי מאיר שמחה במשך חוכמה, ואני מבקש כרגע להזכיר את הדברים שלו, אולי עוד רגע במחילה נקודה אחת אני אציין. במשך תפילות יום הכיפורים, מנחה בערב יום הכיפורים, ערבית ליום הכיפורים, שחרית, מוסף ומנחה, חמש פעמים אנחנו מתוודעים, גם אשמנו, בגדנו, וגם את כל ההלכות לסדר א' ב'. מגיעים לנעילה, הרגע, רגע השיא, רגע מיוחד במינו. מה מבקשים בנעילה? רק הגזל. רק על דבר בין אדם לחברו, גזל. למען נחדל מעושק ידינו. שוב רואים את הדגש שבלי בין אדם לחברו אין לך יום כיפור. אם לא עשית משהו לפני בקשת מחילה, אם אתה לא יכול ביום הכיפורים עצמו לעשות, אתה עומד כעני בפתח בתפילת נעילה, ומה אתה מבקש? אין לך מה לומר. בנו של עולם, באמת אנחנו טעינו בגזל, למה נחדל מעושק ידינו? מה נאמר פה בביטוי הזה שאנחנו שומעים בקשת מחילה ובהדגשה דווקא על הנקודה הזאת? אומר רב מאיר שמחה, כי אתה סלחן לישראל, הנה בכל תפילה לא נזכר שבטי ישורון, הלא דבר. מוזר לי, למה דווקא ביום הכיפורים זה המועד שמזכירים את בני שבטי ישורון? ונראה שכמו שאמרו בחלק גמרא במסכת סנהדרין, הגמרא אומרת, אין לך דור שאינו נוטל ומקיאה אחת מחטא העגל. כאשר עם ישראל חטא בעגל, עלה משה רבינו אל הקדוש ברוך הוא לקבל תורה, תורה שבעל פה, הלכות שתאמרנה למשה מסיני. הוא עלה יום אחרי חג השבועות, חוזר כעבור 40 יום, ביום י"ז בתמוז, רואה מול העיניים את עם ישראל פסיבי אל מול 3,000 שרוקדים מסביב לעגל, ורוקדים ואומרים אלה אלוהיך ישראל. הוא רואה אותם בצורה שכזאת, ואז שובר משה את הלוחות. בלי נדר, בהזדמנות אחרת, ואני מודע לזה שאני מוקלט ומוסרט, בלי נדר בהזדמנות אחרת ננסה להבין למה הוא שובר את הלוחות. בואו נחשוב לרגע. אתה רואה שהחבר'ה לחוצים, אתה רואה שהם כעוסים, אתה רואה שהם כרגע לא בעניינים. קח את הלוחות חזרה, לך אחורה לאוהל, שב עם יהושע, הוא בוודאי ישמח ללמוד איתך,
שב שניכם עד מחר, הם ירגעו קצת, ואז תיתן להם את הלוחות. הרי כשהוא שובר את הלוחות, יש בלוחות כל כך הרבה מעלות חז"ל מתארים, בלוחות הראשונים, הוא יכול גם היה לקחת את הלוחות, ואולי פשוט לתת אותם לחלק מי שלא שם, או להגיד, רבותיי, יש לי לוחות. יש כל כך הרבה מעלות, ואף אחד לא מבטיח לך שהקדוש ברוך הוא יזמין אותך עוד פעם ללוחות שניות. הוא זורק ושובר את הלוחות. מה כתוב כאן? למה? בלי נדר, זו הזדמנות אחרת שנדבר על כך. הבנה מדוע משה שובר. אבל למחרת שבירת הלוחות בי"ח בתמוז, הוא עולה לראש ההר, אולי החפרה בעד חטאתכם. 40 יום הוא נמצא אצל בורא עולם בכעס. הקדוש ברוך הוא לא מסכים. אלף באלול פתאום יש איזשהו זיק של כיוון חיובי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עלה אליי ההרה, פסול לך, ובוא נכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו, על הלוחות הראשונים אשר שיברת. עולה משה רבינו אל ההר, חוזר כעבור 40 יום, עשירי בחודש תשרי, יום הכיפורים זה יום מתן תורה. ביום הזה חוזר משה עם הלוחות השניים, אלו שמלווים אותנו עד היום. ואז הוא שומע מחילה, הקדוש ברוך הוא סולח. אין פה מחיקת עוון. זו לא טהרה, זו לא כפרה מלאה. זה סליחה. וביום פוקדי, ופקדתי עליהם חטאתם. החטא הזה ילווה אותם. בכל פורענות ופורענות שתהיה על עם ישראל לדורי דורות, משהו מחטא העגל, מהעונש שמגיע להם על חטא העגל, יהיה. ואת זה לוקח אותו משה ומעביר לעם ישראל, אבל לפחות עדיף כך מאשר ההצעה הראשונה שאשמידם נמחה את שמם ואסחה לגוי גדול. אז הנה חטא העגל, בכל צרה שיש לעם ישראל, משהו מהעונש שמגיע לנו אז על חטא העגל, יש בצרה הזאת. זה די מפורסם, מראה במסכת סנהדרין. מביא רמר שמחה את המדרש במשלי, רבי אבין אומר, עדיין בכל דור ודור, החטא של מכירת יוסף קיים. עם חטא העגל, שזה היה ריקוד סביב עבודה זרה, הוא השורש של חטאים בין אדם למקום. חטא מכירת יוסף הוא השורש של חטאים בין אדם לחברו. 10 אחים מתלבטים אם להרוג את אחיהם או להשליך אותו לבור עמוק עם נחשים ועקרבים, או למכור אותו לעבד, ולפני כן ויקנאו ויסנאו אותו. מה זה? זה השורש של החטאים בין אדם לחברו. נמצא, אומר רבי מאיר שמחה, והכפרה על האומה בכללה, לפני ולפנים, עדיין שם הרושם ממכירת יוסף. כשנכנס כהן גדול לפני ולפנים, הוא בא לבקש מחילה עבור כל כלל עדת ישראל. שם, ברמות הגבוהות האלו של מחילה, כפרה וטהרה, שם מורגש כנראה גם הדבר הזה, חטא מחירת יוסף. ולכן לשון שעיר המשתלח משקל שתי סלעים, רמז שאמרו בשביל משקל שתי סלעים מילה שנתן יעקב ליוסף, נתקנאו בו אחד. כל המאורע של עבודת יום הכיפורים מלווה ברמזים לתזכורת. הלשון של השעיר המשתלח במשקל חייבת להיות בעובי. שתי סלעים, להזכיר את השווי של הבגד הכותונת שהלביש יעקב אבינו ליוסף מעבר למה שהוא נתן לאחים. ולכן הכפרה היה לפני ולפנים בבית הכפורת וההיכל, מקום של בנימין. זה חידוש מדהים.
הרי בית המקדש רובו היה בשטח של יהודה, ולשון יוצאת ושטח של בנימין גם הוא לרצועה צרה, כן, לשון יוצאת ומגיעה אל השטח הזה של קודש הקודשים. הקודש בשטח יהודה, הכפורת עומדת על שטח שיפוט שבט בנימין. מה המיוחד בבנימין לגבי מכירת יוסף? הוא לא היה שם, הוא לא חטא בזה, הוא לא היה חלק, הוא הבין, אבל הוא לא היה חלק מהחטא. אז יוסף היה אחי כולם בצד אחד, בנימין לא היה שייך, ולכן הכפרה דווקא שם. אדרבה, הוא מוסיף ואמר הקדוש ברוך הוא, איך ייתכן שיהיו מתפללים לפניי ואני מתמלא עליהם רחמים והם לא היו מרחמים על אחיהם? אני חייב, אומר הקדוש ברוך הוא, לאפשר לכם יכולת תפילה כזאת שלא תזכיר את החטא הנוראי ההוא. כי אתם יודעים, הוא אומר, הרי אם אתם תיכנסו לשם ויהיה בכם תזכורת מסוימת, הלשון של הסעיר המשתלח, לא הסעיר בפנים, תשימו לב, יש כתונת אבל אין חושן משפט, אורים ותומים. מה היה כתוב על האורים ותומים? וכתבת, נאמר שמה, את שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת ושישה משמותם על האבן השנית, כתולדותם, דיונים שלמים בגמרא, איך בדיוק היה כתוב על אותן רצועות, כאן, הכל היה מוגדר, שמות בני ישראל. הכהן הגדול בא לבקש כפרה שהוא לא יהיה עם האורים ותומים, שהוא לא יהיה עם חושן המשפט, שהוא לא יהיה עם אזכור של שמות בני ישראל. כי עכשיו אני לא רוצה להזכיר. אנחנו מחפשים ביום כיפור לא להזכיר חטאים, לא להזכיר עוונות, ולהיכנס לשם ולהראות רשימה של 12, כשרואים את יוסף ליד כל עשרת הגדולים ממנו, והוא לא היה איתם בכזו אחווה, הם היו איתו. זה אזכור נוראי. ועל כן, כשישראל חוטאים בדברים בין אדם למקום, פוקד עליהם חטא העגל. ואם ישראל חוטאים בין אדם לחברו, פוקד עליהם חטא מכירת יוסף. ולזה הטעם דרבונה פסקו אורים ותומים. מעניין דבר אחד, רבונה אומר שהאורים ותומים פסקו מלתמן דבריהם. האבנים היו, אבל זה כבר לא היה אפקטיבי, אי אפשר היה לשאול באורים ותומים. דוד המלך שואל כל הזמן, לפניו ואחריו גם, אבל אומר רבי אבאו, כשנחלקה הממלכה, מאותה דקה האורים ותומים לא נתנו מענה. למה? מכיוון שכשנחלקה הממלכה, זאת אומרת יש פירוט בעם ישראל. איך אתה מצפה שהקדוש ברוך הוא כשירצה להגיד לך תשובה, למשל כמו שנאמרה לאלי הכהן הלחנה, שהיא כשרה עומדת ומתפללת על ליבה כמו שרה שרוצה לזכות לבן, הצריכים כף מיסחה, צריכים לקחת שין משמעון, צריכים לקחת ריש מראובן, ה' מיהודה, אבל השבטים האלה לא ביחד, יהודה זו מלכות, זה שבט אחד, מלכות יהודה, כל האחרים זה שבט ישראל, ממלכת ישראל. אז זה לא הולך ביחד, אומר רבבין, כאשר נחלקה מלוכה בימי רחבה וירובעם, באותה הדקה נחלקו, הפסיקו ההורים ותומים. כי הם לא יכולים לתמם דבריהם, זה לא עובד כך. אם אתם לא ביחד, זה לא מצליח. ולכן, להורות על כפרת החטא של מכירת יוסף, היה בחינת, היה כתונת מובחרת, על שפרחפרת בזבחים, על שליחות דמים. ואתה סלחן לישראל שאמרו, אלה אלוהיך ישראל, ומחלן לשבטי ישורון, לאלה שהיו שבטי ישורון שחיסרו בשלמות של ישורון.
והיהי בישורון מלך, שבטי ישורון חיסון. אנחנו עומדים בתפילה ואומרים, ריבונו של עולם, אתה סולח ומוחל גם על עבירות בן אדם למקום, גם עבירות בן אדם לחברו. אתה סלחן על עבירות בן אדם למקום, אל אלוהיך ישראל, ואתה מחלן על עבירות בן אדם לחברו, שבטי ישורון, אלה שמכרו את יוסף. לפי זה אומר הטור, רבינו יעקב על הטורים, כשהוא מדבר ומזכיר, מסביר לנו מה המשמעות המיוחדת שמכל הלכות יום הכיפורים אני בוחר את ההלכות האלו בין אדם לחברו. וייתן כל אחד אל ליבו לבערב יום הכיפורים לפייס לכל מי שפשע כנגדו. ועכשיו הוא כותב למה. כדי, מה חשוב כל כך ערב יום כיפור? שיהיה לב כל ישראל שלם, כל אחד עם חברו. ומה זה חשוב כל כך? רק בערב יום כיפור צריכים להיות כולם אחד עם השני? תמיד. אומר הטור, אבל יש משמעות מיוחדת היום. כי היית במדרש. בדרך כלל הטור לא מביא מדרשים, אבל זה מדרש שהוא לומד ממנו הלכה למעשה. אומר ריבון עולמים, יש עם אחד בארץ כמלאכי השרת. מה מלאכי השרת יחפי רגל, אף ישראל יחפי רגל ביום הכיפורים. מלאכי השרת נקיים מכל חטא, כך ישראל נקיים מכל חטא. מלאכי השרת שלום ביניהם, כך ישראל ביום הכיפורים. הקדוש ברוך הוא שומע אל אותם ומכפר עליהם. יש לנו מחויבות גדולה להיות דומים למלאכים, אבל לא בצד החיצוני של הכתר, אלא הרבה יותר מזה. כמו שהם שלום ביניהם, כך גם אנחנו צריכים קצת שלום ביניהם. אני רוצה לסיים את הנקודה הזאת. יום הכיפורים, הזכרתי שאנחנו אומרים גם את מציינים אלה הזכרה, עשרה שנלקחו באבון של חרב מכירת יוסף. עכשיו אנחנו מבינים עד כמה זה מהותי, משמעותי, אבון הזה של מכירת יוסף בימים הללו. אנחנו מבינים עד כמה זה מזכיר את חטאינו, חטאי בן אדם לחברו. אבל נאמר לנו כאן גם דבר חשוב. נאמר לנו שהיום הזה יש לו מיוחדות כמלאכים שביניהם שלום, והגיע הזמן שגם בינינו יהיה שלום. לכן אנחנו פותחים את יום הכיפורים בשלושה שנעמדים עם ספרי תורה על הבמה במרכז ארון, במרכז בית הכנסת, ואומרים שעל דעת המקום, על דעת הקהל, אנו מתירים להתפלל, אוסיף מילה אחת, גם עם העבריינים. כי אנחנו רוצים, מתירים להתפלל עם כולם. אם לא יהיו פה כולם, אם לא יהיה כל כלל ישראל כאחד, איננו יכולים להתיר להתפלל, כי אז אנחנו לא כמו המלאכים. אם אנחנו לא כמו המלאכים, אין לנו כל כך סיכוי, לפי דברי פרקי דרבי אליעזר שהביא אתו. ולכן, כשאנחנו עומדים בתפילה בסוף עבודה, סדר עבודה ביום הכיפורים, אנחנו אומרים תודה לך ריבונו של עולם שנתת לנו, ואני מבקש שתשימו לב עד כמה המחזור מדויק. מהי מהות יום הכיפורים? ברחמך הרבים נתת לנו את יום צום הכיפורים הזה, ועכשיו אנחנו אומרים מה זה יום אסור באכילה, בשתייה, ברחיצה וכו'. דבר ראשון, יש בו איסורים. יום שימת אהבה ורעות, זו מהותו של יום. יום עזיבת קנאה ותחרות, זו מהותו של יום. וממילא השורה הבאה משתלבת כל כך נכון ויפה. יום שתמחול בו על כל עוונותינו. זה לא הולך לבד, הכל ביחד. יום שימת אהבה ורעות,
עזיבת קנאה ותחרות, זה היום, זו המהות של היום. אז אם לא נעשה את זה, ערב יום הכיפורים עלול להיות מאוחר ביום הכיפורים. זהו היום שתמחול בו את כל אבונותינו, אם נדע אנחנו לפחות יום אחד להיות כמלאכים. וברגע שנדע לומר אחד לשני, שהנה המלאך שלו, כל אחד יבוא ויגיד על השני, וידע להעריך אותו, וידע להיות ברעות, באחווה, אז יש לנו סיכוי גם שיגיד הקדוש ברוך הוא את מה שאנחנו מזכירים בקדושה של סדר מוסף, וביום הכיפורים אומרים את זה, נוסח ספרד אומרים את זה בכל התפילות. כתר, ייתנו לך השם אלוקינו. מי הם אלה שאומרים את הכתר? מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל קבוצי מטה. זה לא פייר. הם קל להם. הם בקלות עושים את זה. אז להשוות אותנו, מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל? יש דבר אבל משמעותי מאוד במילה הבאה. כי מדי בוקר אנחנו אומרים, איך המלאכים אומרים כתר להשם? נותנים באהבה רשות זה לזה, אחד לשני. והיות שהם נותנים באהבה רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם, ממילא אנחנו שומעים פה את היבוצורה, איך אומרים כתר להשם. ואם הם שזה קל להם, עושים את זה, וגם אנחנו, שזה לא תמיד קל לנו, כולם יחד, כולם קדושה לך יש על ישו, אז אין צל של ספק שאנחנו זוכים לשורה הבאה. ממקומו הוא ייפן ברחמיו לעמו. ויחון עם עם יחד עם שמו. אם עם ישראל מצליחים להיות כולם יחד, אם עם ישראל מצליחים כמו המלאכים, אין צל של ספק שהוא ייפן ברחמיו. הוא יפנה לתפילותינו, יענה לבקשותינו, ובעזרת השם יקוים בנו, ברכנו, אבינו, כולנו כאחד, כי אנחנו משתדלים להתחיל מיום אחד, ולקוות שנדע לעשות זאת גם בהמשך, יחד באור פנים. אחת.